מצפה להיות עכשיו כי אמא כל הזמן שעה ועושה מה שהיא רוצה ולא שואלת אותנו מה אנחנו רוצות. נכון מאוד, אני רוצה ללכת כבר, אני לא רוצה לשבת פה, אני רוצה ללכת. ואמא לא שואלת, לא שואלים אותנו מה אנחנו רוצים אף פעם, רק חושבים מה הם רוצים. וזה לא בסדר, צריך לשאול כלב מה הוא רוצה. אוי ובוי, שלבי. שלבי, חופרת לגינה שם. שלבי, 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 מה את חופרת? טוב, הביטוי חופרת הוא די דומה למה שהכלב עושה. שלבי, שלבי. לפעמים קשה לנו להשלים עם הגורל שאנחנו צריכים תמיד לעשות מה שאומרים לנו, וזה קשה וזה לא קל לנו בכלל. אנחנו כל הזמן קשורים ברצועה וצריכים לעשות מה שאומרים. אולי בכלל אנחנו רוצים משהו אחר. תסתכלו עלינו ותחשבו לבד, מה אתם חושבים? בא לנו כל הזמן לשבת? לא, אנחנו רוצים ללכת לפעמים. אז תסתכלו מה אנחנו גם רוצים. לילה טוב.